כן, אנחנו, יש לנו עניין של התשליך. התשליך צריך להשתדל לעשות אותו בשעה האחרונה של היום. מה זה שעה האחרונה של היום? שעה 12, שעה האחרונה של היום. זה למה שאז יצא אדם הראשון בדימוס מן הדין. מתי יצא זכאי? יצא זכאי בשעה האחרונה של היום. לכן אנחנו מנצלים את השעה האחרונה הזאת ועושים בו תשליך. אם אדם לא עושה תשליך ביום הראשון, אז ביום השני אין זמן, אחרי מוסף אפשר לעשות תשליך. העניין של התשליך ביום הראשון דווקא זה בשעה האחרונה, שעה לפני השקיעה. בסדר? לא לפני זה, זה עניין גדול. יש לנו בתשליך נוסח מעניין של החידה, שאומר שמה, אמנם גדול צערנו, בעלותינו על לבבינו, מאות ערכנו, וכמה אנחנו לא למדנו תורה. וזה בעיה מאוד, איך אנחנו אומרים, הרי לא אומרים וידועים בראש השנה, מה קורה פה? לא שומע. נכון, מה התשליך? תשליך גם מותר. מה שמותר בין התקיעות זה משהו מיוחד, בין התקיעות ולא להשמיע לאוזנו. שתי תנאים, אבל מה תעשה פה, מה פתאום פה? יש לנו עוד שאלה כזאת בנוגע לשואף כמו עבד, הפיוט הזה, גם מוזכר שם בסוף, בשתי פרטים האחרונים, חטאים ועוונות. מה זה צריך להיות? חמדת ימים, ירד להציל ולא הציל. התחיל לדבר על זה ובסוף לא הביא דבר ברור. ובאמת הרב משרקי בסידור התימני מדבר בזה ואומר שעדיף לדלג על זה ולהשמיט את זה. ולכן שם ואל תעשה עדיף. כל מקום שמוזכר חטאים, עדיף לדלג. ואפילו אי רצון שלפני התמיד, שתרחם עלינו, תמחו לנו את כל חטאותינו, לא צריך להגיד, תרחם עלינו, מספיק, שתיונה לנו בית המקדש, דלג, לא להזכיר, להשתדל כמה שיותר, להיות צמודים, לא להזכיר חטאים ועוונות, וזהו, בצורה כזאת, זה הטוב ביותר להרוויח את כל השיטות, כן? עכשיו יש לנו את העניין של יום הכיפורים. יום הכיפורים, אנחנו צריכים לדעת את השיעור כזיתות שאדם אוכל אם יש חולה שיש בו סכנה. צריך לדעת שבנוגע לחולי קורונה, חולי קורונה שביום כיפור, איך להסתכל עליהם. הנושא הזה של קורונה, שנה שעברה הרב לנדו הוציא מכתב מפורט מאוד עם הרופאים בעניין, והוא חילק בין אם יש חום למטה מ-39 מעלות או אם יש חום למעלה. אם יש חום למעלה מ-39 מעלות, אז זה פותר מהצום. ולמה? כי לא אמור להיות כזה חום, ואם יש כזה חום, סימן שיש לו כאן חיידק שמתביית על איזה משהו שגורם את החום, משהו צדדי שמצטרף. אם זה 30... מה קרה? אף אחד לא מת. מה? לא מת, מתייבשים. מי? בקורונה או בלי קורונה? אז לא בקורונה רגע בצד, אני מבין לך חום לבד. כן. אדם שיש לו חום לבד, הוא צם בכיפור, מה לעשות? חום לבד צמים בכיפור. לא מתפקד, מי אמר שמתפקדים בכיפור? העיקר, בכיפור לא מסתכלים על תפקוד, בכיפור מסתכלים, כמו שאמרת בהתחלה, שלא מתים. לא להגיע לסכנת מוות, אבל שלא מתפקדים, זה לא מתפקדים, מה לעשות שלא מתפקדים? שלב בבית. מה? כן? שאלת השאלות, בלבול הגדול ביותר שיש בבריאה, שכל אחד עושה מה שבא לו. כן. כן. אתה היית חולה, מה השאלות? לא היית חולה? לא היית בקורונה אתה? סתיר את הכל. זה כבר באמת מוגזם. יש עוד. טוב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כן, אז זה מהעניין, בלבול גדול יש, ממש, כן, ממש. אם חום מעל 30, אדם שיש לו חום צם, חום מעל 39 בקורונה לא צם. בטח, כן, הם ככה אמרו, הם ישבו עם הרופאים, הם אמרו באמת 38.5, זה היה השיעור. מעל 30, אדם חולה רגיל, בלי קורונה שיש לו חום, הוא צם. חום לבד צמים. אני אומר משהו כזה, שבקורונה,
אני מבין, מבין, אני מבין. מתייבש. אם הוא מגיע למצב של התייבשות והוא רואה שחור, רואה סחרחורות, אז יש מקום לדבר. הוא יחכה למיטה. לא מתים כל כך מהר. לא, לא. הוא ודאי, הוא ישכב יותר מזה. הוא בכלל לא יתפקד, הוא יהיה במיטה וישן כמה שיותר. יבלה את היום כיפור שלו בשעות שינה כמה שיותר. אדם חולה צם בכיפור, אם אין בו סכנה הוא צם בכיפור, מה לעשות? הוא ממוטט, הוא לא יתפקד, הוא ישכב במיטה וישן הרבה וזהו, מה לעשות? אבל אלה שהם חולה לב יש להם בעיה לשכות. מי אמר חולה לב? מה? מי? מה? מום? לא דיברנו על חולה לב עכשיו. אנשים בריאים, הכל בסדר, רק יש להם חום. לא חולה לב, למה מדבר על חולה לב? חולה לב זה משהו אחר, כן? הוא בן אדם מיוחד, לא מדברים עליך בכלל, כן? לא מדברים עליך. מדברים על אדם בריא, בריא, צעיר, הכל בסדר. אה? כן, אתה הסוגיה. כן, אבל מדובר פה באדם בריא והכל בסדר, ופתאום יש לו חום, יש לו שפעת ביום כיפור. מה לעשות? אין מה לעשות. כן? יש חידוש שיכול לבלוע אקמול בלי מים. יכול לבלוע אקמול. קשה לבלוע אקמול, נורופן. שזה כדור לא... כן, לא מר. זה אפשרות, אבל לא יותר מזה. בסדר? עכשיו, אז אדם שיש לו בחולי קורונה, יש לו חום יותר מ-39 מעלות או קוצר נשימה, אז הוא בעייתי בצום. וחוץ מזה לא. חוץ מזה יכול לצום. בסדר? עכשיו, בהחלט שאלה שהיה להם קורונה, בזמן האחרון ממש, אמור להיות להם צום קשה. אחרי הקורונה אמור להיות צום קשה. זה לא פשוט. אחרי קורונה, בן אדם לא יכול להפיץ את הקורונה. חלש. כן. כן. חלש מאוד. מאוד. בסדר, קשה, קשה, אבל צמים. לא, די. מה? כל אחד בדרגה שלו. אדם שמרגיש קושי גדול עד כדי התעלפות, פותח את הצום. אדם שמרגיש שהוא הולך להתעלף, פותח את הצום. זה גדר של אין רופא, לא יודעים, זה גדר. התעלפות זה סכנת נפש? כן, גדר של התעלפות זה סכנה. אני לא נותן לבן אדם להתעלף בכיפור. הפער בין להתעלף לבין לאבד הכרה הוא קטן מאוד. אין לנו מדד בזה. אדם שאומר לך שהוא הולך להתעלף, אתה פותח לו את הצום. כן. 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 להתעלף זה גדר של סכנה. האדם שמרגיש שהוא הולך להתעלף, הולך להתמוטט ולהתעלף, פותחים לו את הצום. היה לי מעשה מעניין עם בן אדם שהיה שהתפלל פעם, היה מתפלל בבית וגן, ויש לו איזה סוג חולה, הוא מבוגר עם סוגים, דברים, אבל יציב. שאל את הרופא, הוא אמר לו, אתה יכול לצום? הכל בסדר? הוא התחיל לצום בליל כיפור, בליל כיפור, והוא לא הרגיש טוב. והיה שם בבית הכנסת פרופסור אברהם סופר, שיהיה בריא, נשמת אברהם, בדק אותו, אמר לו, אתה פותח את הצום? הוא אומר לו, אבל הרופא אמר לי שאני יכול לצום. הוא אומר, הרופא טעה, מה לעשות שיש פה טעות. שלא יש ספק שהבן אדם הזה ממשיך לצום עד היום. ממשיך לצום עד היום, הכל בסדר. קרה לו התמוטטות שנה אחת. קורה, הגוף, זה פתאום תאונה, קרה מקרה שלא צפויה, פתאום הבן אדם מתמוטט, מתמוטט, הוא לא מרגיש טוב, אז הוא פותח את הצום. היה רופא אמר לו... מתה, כן, כן. אני אומר, הוא צם עוד אחרי זה עוד הרבה שנים גם. אז זה מעניין, זה תראה בלילה, בלילה, לא קרה כלום, לא. כן, שום דבר. זו התמוטטות שבלתי מוסברת של הגוף. הגוף מכונה בלתי מוסברת. לפעמים אדם מתמוטט, אין הסבר למה. זה המצב. אז לא צריך להתווכח ולומר, אבל הרופא אמר לי, ואני, לפי הנתונים, אני יכול לצום. זה לא הולך ככה. ועל זה נאמר, לב יודע מרת נפשו. כל הרופאים שבעולם יגידו, הוא יכול לצום, הוא אומר על עצמו, אני לא מסוגל לצום, הוא פותח את הצום. אבל אומר המשנה ברורה בביר הלכה, שכל זה דווקא כשהוא אומר שקשה לי, אני לא מסוגל לא לאכול ולא לשתות, אבל אם הוא אומר אני רוצה תרופה מסוימת, לא נאמר לב יודע מרת נפשו. אדם למשל יש לו כאב גרון, הוא החליט אני צריך אנטיביוטיקה. אתה יכול לפנטז, אתה יכול לחשוב, זה לא מחייב. לא נאמר לב יודע מרת נפשו רק על עניין של רעב וצמא, ולא לעניין אם הוא צריך איזה תרופה מסוימת, כמו שקוראים לזה היום, שיש לו אינטואציה, הוא יודע להגיד מה יש לו, מה... זה לא בדיוק ככה.
זה לא נאמר. לב אדם מרת נפשו, פירושו שהוא יודע מה בחולי. יש איזה סיפור מעניין עם הרב אלישיב, מעשה שהיה ככה היה. היה בן אדם אחד שהיה חולה במחלה, בצורה לא נעימה, והיה איזה תרופה באיזה מקום בעולם, לנסוע לשם, ששם יהיה טיפול של 20% בלבד הצלחה. הוא בא לשאול את הרב אלישיב, אם ללכת או לא ללכת. החולה הזה אמר לרב אלישיב שבכלל לא בא לו לנסוע לשם. אין לו חשק, הוא לא רוצה את זה. הרב אלישיב חשב, אמר לו, אז אל תיסע. אשתו הייתה שמה, והצעקה אמרה, מה פתאום, אני רוצה שיהיה לי בעל, מה? 20%, אני עומדת על זה שהוא כן ניסע. רב אלישיב חשב 10 דקות ואמר לו, תיסע. נסע והצליח הטיפול וחזר בריא ושלום. כן. חזר לרב אלישיב, אמר לו, רציתי ללמוד מעיקר המייקה סבר ולבסוף מייקה סבר. למה בהתחלה אמרת, לא צריך לנסוע, ולבסוף אמרת, צריך לנסוע. אז יש שאלה איך להבין את הרב אלישיב. אז הוא אמר בהתחלה שברגע שאמרת שאתה לא רוצה לנסוע, אמרתי, לב יודע, מרת נפשו, לא צריך. הוא עצמו מנבא לעצמו שלא יעזור כלום, הטיפול שם. אבל ברגע שאשתך עמדה על זה, אז חשבתי על זה עוד הפעם, וחשבתי, אם לב יודע, מרת נפשו, נאמר גם על האישה. ואז הגעתי למסקנה שכן, ואמרתי לך לנסוע. זה סיפור לא נכון כנראה. הסיפור, הטעם הוא אחרת. מה הטעם? מה הטעם האמיתי? נראה לי, הטעם של הרב אלישיב היה כמה. אנחנו מחללים שם כמו אבל לא יותר מיום חול. בן אדם שהוא עכשיו ביום חול, יש לו מצב רפואי מסוים. כואב לו מאוד הבטן, הוא לא יודע מה יש לו, הוא הולך לבית חולים. אז יש כאלה, כמה סוגי בן אדם, אף אחד לא יגיד לך מה לעשות. יש בן אדם שירוץ לבית חולים, ויש בן אדם, יגיד לך, תעזוב אותך, יעבור לבד, הוא לא רוצה לשמוע. איזה גדר בהלכה, מכה של חלל, מחלמת השבת, הוא ביום חול גם לא הולך לרופא. לא קורה כלום, הוא לא כזה שרץ לרופאים כל דבר. הוא אומר, הכל בסדר, כל עוד שזה לא כמה ימים רצופים וזה, הכל יסתדר לבד, תן לגוף לרפות את עצמו. מה אתה עושה ביום חול, אתה עושה בשבת. לא בגלל שזה שבת, אז צריך לחלל את היד יותר מיום חול, הרי ביום חול לא היית הולך לרופא, לא היית הולך לרופא. אז מה בגלל שעכשיו שבת אתה צריך ללכת לרופא? ודאי שזה אותו רעיון. אז בן אדם רגיל לך ב-20% של הצלחה, הוא לא יכול ללכת, הוא אומר, אז לא צריך. כאילו, זה גדר כזה, שפיקוח זה גדר, שאדם כמו מחליט לבד, מה הוא רוצה, מה הוא רוצה. אבל ברגע שאשתו אמרה, אני דורשת את זה, הוא אומר, בבקשה, אז תיסע. זה כאילו, זה עניין אינדיבידואלי, גם לכל החיים של הבעיה, אנחנו מחליטים לבד דברים, מה לעשות שזה ככה. יש ילד, יש לו פריחה, פתאום איזה פריחה על כל הגוף, בצורה מוזרה, מה עושים? כאלה הורים, רצים לרופאים, ולך תדע מה קרה, יש לו הורים, חתחכה, אני אעבור לבד, מה קרה פה? גם הרופא כנראה לא יודע, אני יודע מה קורה פה, מה קרה, סוג אלרגיה, לא יודעים כמו שאומרים, וזה עניין אישי. אבל בן אדם שהוא דאגן, והוא הולך לרופא כל פעם חדש, אז הוא רוצה ללכת, אתה מבין? זה עניין אינדיבידואלי. לכן כשהוא אמר לו 20% לרופא, אז צריך, האשתו אמרו, אז זה כן, זה לא. בזמנו שאבא היה חולה, הרב גנחובסקי היה חולה אחריו. והרב גנחובסקי דאגו לו מאוד הרבה, עסקנים, עניינים, ושלחו אותו לגרמניה לטיפול. ואותו סוג, היה לו אותו סוג עניין של אבא, אותו דבר. וכשהוא נוסע לגרמניה, אמרתי לאבא, אתה גם כן ניסוע לגרמניה, יש מה טיפול. הוא אמר לי, לא, אני לא נוסע לגרמניה. הוא אמר, אני לא נוסע. הרב גנחובסקי חזר ונפטר מה עזר שום טיפול, שום דבר, הוא נפטר לפני אבא אפילו. אבל אבא אמר לי מיד, אני לא נוסע גרמניה. הוא אמר, לא היה מוכן לשמוע על זה. סיכוי קטן. לא חייבים לשגע את הבן אדם, אבל סיכוי קטן, זה לא... לא, יש דברים כאלה שבמקומות מסוימים, יש סוג רפואה מסוימת, יש דברים, אבל בכל זאת, כן.
אף סיפר סיפור מה שלום הזה אמר לרבה. רבה בחורוש, צעיר מאוד, יש תמונות, איך הוא מתייסר מכאבי ראש אדירים. ומרוב כאבים הוא היה שם את היד שלו על הפה בצורה הזאת ומתייסר. היה לו התקפות, ממש התקפות. בגיל צעיר ככה עד איזה גיל 40. שוב חורוש. כשעברנו איתו אחרוש, היה לו הצעה לעשות את זה באוסטרליה, שיש מנתח מיוחד שיעשה. איתו אחרוש, מאוד מסוכן. הרב אוירבך לא היה לו חשק לנסוע לאוסטרליה, עשה את הניתוח בארץ. בזמנו התייעץ עם הרב אדמור מקרצ'ינוף רחובות. הוא היה רב יוסף מוישה, הוא היה כזה בעל מופת ויודע ברפואה, משהו ביחד. והוא אמר לו שאם הוא יעשה את הניתוח, פגע לו עבר, ואם הוא יעשה את מה זה עבור לו בהצלחה. והוא לא שמע לו, ועשה את הניתוח, ואז הוא איבד את השמיעה במידה, הוא הפסיק לשמוע באוזן אחת. הרב אוירבך שהיה צריך לשמוע, היה עושה ככה. כן, הוא עשה את הניתוח פה, והוא איבד את החצי מהשמיעה שלו. אה? אתה רואה, זו תרחה מאוד גדולה לקום וללכת למקומות אחרים, על סיכוי קטן ואחוזים קטנים של פער בין פה לשם. אז אתה אומר, מה הסיפור, מה... בסדר, אבל זה כאן היה גם איזה דעת של אדמו"ר, אתה מבין? זה היה מעניין. כן. בסדר, לא נסתבך עם עוד הלכות ושאלות, ונתקדם. כן. נכנס קצת לעניין של לב ידי המרת נפשו, אבל בעיקרון זה לא נאמר על רפואה. מה שכן, יש הלכות אחרות, שמותר לחולה סופני, שאין לו סיכוי לרפואה, לא לטפל בעצמו. אין מצווה לסבול, אין חיוב לאדם לסבול. אם אדם, אין סיכוי שהוא יצא מהמחלה. רק על ידי התרופות יאריכו לו את החיים עוד כמה חודשים, עוד תקופה, והוא יסבול יותר, אין חיוב לאדם לסבול יותר. אין חיוב לאדם, זה תלוי ברצונו האישי. אם הוא רוצה, ייקח טיפול, אם הוא לא רוצה, לא ייקח טיפול. אין בזה שום הכרח. זה עניין אישי של האדם להחליט מה הוא רוצה. בסדר? זה הלכה פשוטה שיש. זה עניין אחר. זה באופן שהרופאים אומרים שאין שום סיכוי שהוא יהיה בריא, רק זו שאלה של יחיה יותר. נכון, אבל זה איסורים, אבל זה איסורים, זה איסורים נוראים, זה לא פשוט. אדם לא מצווה להביא על עצמו איסורים, אדם לא מצווה להביא לעצמו... לא, אבל אדם לא חייב לעשות פעולה לסבול. ברגע שעושים פעולה לסבול, בשביל מה? מה פתאום? לא עושים פעולה לסבול. אין חיוב לעשות את זה. כן, לא אין ולא שכרן, לא אין ולא שכרן, כן? יותר, זה, יש יותר לאדם לא לקחת טיפול, בהחלט, בהחלט. יש אפשרות, בסדר? נחזור לעניין שלנו. כל זה שאין שום סיכוי, כן? אבל אם יש סיכוי כן, קטן אפילו, אז זה כבר משהו אחר, זה סיכוי להיות בריא. אבל אם אין שום סיכוי להיות בריא, רק האיסורים של הרופאים. סבא תמיד היה אומר את הפסוק, האדמו"ר משומר אמונים אומר את זה. שלח דברו וירפאם. וימלט משחיתותם של הרופאים. זה כתוב בשומר אמונים, כן? כן, לא ליפול בידיים שלהם, נחזור לעניין. אז אם כן, חולה ביום כיפור, שהוא שואל רופא, איך שואלים רופא? צריך לשאול את הרופא את השאלה ששאל נכון, תקבל תשובה נכונה. מה השאלה? כמה אחוזים יש אם האדם הזה יצום שיהיה בו חולי שיש בו סכנה אי פעם אפילו. אפילו אי פעם. זה השאלה. וזה באחוזים. אם הוא יגיד 1 ל-10 אלף, לא מתחשבים בזה. אם הוא יגיד 1 ל-1,000, מתחילים להתחשב בזה. 1 ל-100, ודאי שחוששים. זה הרבה מאוד. 1 ל-100 זה הרבה. זה 10, כן? אבל 1,000 זה ממש גבולים להתחשב בו. יותר מזה, ב-10 אלף ודאי שלא.
לכן, זו השאלה ששואלים את הרופא. מה הסיכוי להגיע לכל איש שיש בו סכנה, לאו דווקא עכשיו, אי פעם, אם הוא אדם הזה יצום? ומה? בדרך כלל הוא צריך לאכול. בדרך כלל זה רק שתייה. רק בחולה סוכר מיוחד, שיש בו, שהוא לא צם, אז הוא חייב פחמימות. הוא חייב אכילה, לא יעזור לו שתייה רק. אבל אדם שרוב החולים מספיק שתייה. אין צורך באכילה. ושתייה יכולה להיות שתיקה, שתייה טובה, מזינה, כמו חלב או שוקו, כל דבר שיש בו קלוריות, מתוקים. הרבי אבך טוען שחולה שצריך לאכול ביום כיפור, יש מצווה שיאכל דברים טעימים משום שמחת החג. ככה כתוב בספר אורו של עולם. למרות שבשולחן ערוך בסימן תקוף נון דלת כתוב שמעוברות ומניקות שלא אוכלות, שלא צמות, אז אוכלות רק כדי חיותן, ולא יאכלו כדי להתענג. הוא אומר, זה הלכות של אבלות. אבל הלכות של יום כיפור זה הלכות אחרות, אם כבר הוא אוכל. שיכבן לשמחת חג. ככה הרבה בחיה אומר, זה מעניין. בסדר? עכשיו... מה? אין שור. מהקיר, כן. כן, אבל בשיעורים. מרוכז, כן, למה לא? אין לנו בעיה עם הקלוריות שיהיה לאדם בגוף. יש לנו עניין רק בשיעורים. לא מעניין אותנו קלוריות. אה? זה הבעיה, כן. אבא החמיר מזה מאוד. אוריו, יש. יש ירידה חרדית, לא טעים. יש. יש, עדה חרדית, לא טעים. ואדם אוכל בכיפור, שזה חלב נוכרי? מה, לא קשור לחלב נוכרי, אה? ואדם, אפילו לא לאכול בכיפור. לא עוד עניין. זה כל השנה, כאילו. בן אדם, אבא מאוד החמיר בזה. אבא לא הסכים לשתות את זה בגלל החלב נוכרי. ממש, הוא הקפיד בזה מאוד. הוא לא, לא יכל, אתם מהצמחי, הוא לא הסתדר בכלל. עם העדה חרדית הוא לא הסתדר בכלל. ועם החלב נוכרי הזה הוא מאוד הקפיד לא לשתות את זה, בצורה ממש קיצונית. הוא היה בגדר פיקוח נפש והוא לא הסכים לשתות את זה. הוא חשב שעדיין לא. כן. בסדר. אז זהו, עכשיו, בעניין של האכילה ושתייה, כמה זה השיעורים? השיעור של האכילה זה 29 גרם, שיעור של השתייה זה 34 פחות אם אפשר, סיסי. כן? זה השיעור של האכילה ושתייה. עכשיו, בשתייה אין מצב שאדם לא ישתה שיעורים. אחרי ניתוח מעקפים אסור לשתות שיעורים. בחצי שנה ראשונה בטוח אסור לשתות שיעורים. אלא חייבים לשתות בבת אחת. אבל עדיין זה יהיה שיעורים, למה? כי הרי יש לנו מחלוקת גדולה בנוגע לשתייה, מה זה נקרא שיעורים? האם כדי אכילת פרס או כמו בנפשות שצריך בבת אחת? אז מרן מחמיר לכתחילה כדי אכילת פרס. יש לו סתירה בין תפרשות ב' לתפרשות ח'. לכתחילה מרן מחמיר כדי אכילת פרס. מעיקר הדין זה שלא יהיה בבת אחת. אז ברגע שיש מצב שאדם אסור לו לשתות שיעורים, אז יהיה לו שיעורים. איזה שיעורים? שיעורים של פחות מגלימה אחת. זאת אומרת, הוא שותה כמו כוסית של לחיים, כל פעם הוא מוזג מחדש. זהו, זה מספיק, זה כבר שיעורים. שניות הפסק, זה כבר נקרא שיעור, לא בבת אחת. נדיר שבן אדם צריך לשתות אחרת. באיזה מקרה בן אדם שותה בבת אחת? כשהוא כבר התמוטט. כשהוא לא עשה את הנועל והוא לא התחיל בזמן, הוא מגיע להתמוטטות. כשמגיע להתמוטטות, אין עם מי לדבר. הוא חייב לשתות בבת אחת ואין, זה מצב אחר. כן, זה החסרון של האנשים שמחכים לרגע האחרון. שמחכים לרגע האחרון זה הרבה יותר גרוע. שלוקים אמור להיות בסדר, כן. כן. המחלוק, שם רבי מירון לך מדבר בזה, ואומר שתלוי אם כולם צמים או לא. היום לא כולם צמים, ולכן יש יותר חיוב לקבל. צום של ערב ראש השנה, יש יותר חיוב לקבל את הצום הזה עכשיו. אם לא קיבל, יש לנו עצה, שתמיד יקבל מעכשיו והלאה. לא קיבלת, תקבל מעכשיו. מה הרווחת? אם אדם לא קיבל מבעוד יום, מקבל עכשיו, זה נידון לו כתענית שעות. זה לא נידון כצום של יום, זה נידון כתענית שעות. אז הוא הרוויח תענית שעות.
זה נפקא מינה לאדם שחלם חלום, סתם כל השנה. אדם חלם חלום והוא קם כולו הפוך, והוא לא יודע עכשיו מה לעשות. הגמרא אומרת מצד אחד, קל בא לחול שירות, צחקו עליו, הוא צם סתם, וחבל שהכלב אכל את האוכל שלו. לא אכל סתם. מצד שני, הוא אומר, הוא בכל זאת חושש, יש דבר כזה, שתענית חלום. אז הוא רוצה להחמיר, אז הוא לא יודע מה לעשות. מה הפתרון? הפתרון שהוא יקבל עכשיו תענית. הוא קם על הבוקר, הוא לא אכל ולא שותה, הוא מקבל תענית, והוא אומר לעצמו, אם באמת זה תענית חלום, הרי זה תענית חלום, ואם לא, הרי אני מקבל עליי מעכשיו תענית. ואז יענו לו כתענית שעות. היות שהוא לא צם, לא אכל מהבוקר, עולה לו כתענית שעות. לא אומר עננו. אבל בסדר, זה לא אגיד עננו, אבל זה עולה לו כתענית שעות. מה יש? זה ממש טוב. בסדר? אז ככה הוא עושה תנאי. אז ממה נמשך? עלה לו. עלה לו לכפרת הבנות, עלה לו לתענית חלום, אבל בסך הכל הוא מסודר. מסודר. צריך למדוד עם מזרקים, צריך למדוד את זה בצורה מאוד ברורה עם מזרקים, לא לעשות צחוק. כן, לסדר את זה בצורה טובה. 34 זה ממש גבולי, אם הוא לוקח 30 זה טוב. צריך להיזהר כשאוכלים ושותים ביום הכיפורים, שאסור לאכול ולשתות בבת אחת, אלא בנפרד. נכון שאכילה ושתייה לא מצטרפים, אבל אומר המהרש"ם שאתה שותה בתוך כדי זה אוכל, בתוך כדי זה שותה, זה מנפח את האוכל בתוך הפה וזה הופך להיות קשיור. הנוזל נבלע בתוך האוכל וזה הופך להיות כשיעור. מה? השתדל לבד. גם... במידה מסוימת כן. בהלכות... תגיד לי אתה, בהלכות חלה איך מסתכלים? שם מסתכלים בלי המים, בלי המים. ופה בהחלט שזה כן מקבל את הנפח שלו, זה כן מצטרף. מים שנבלעו בתוך האוכל מצטרפים. לעניין יום כיפור בטוח, זה... זה ככה אומר המהרש"ם, אבל תמיד מזכיר את המהרש"ם הזה שיש לנו בעיה עם זה, שישתדל לשתות לא באותו בבת אחת אלא קצת בהפוגה. פה צריך להיזהר שלא יישאר לו שאריות בפה, שהשאריות מצטרפות. עכשיו לחם לא כדאי לאכול אף פעם, כי השיעור שלו מאוד בעייתי בהלכה בצד הנפח. לפי הרב אלישי והרב אגרות משה, 9 גרם לחם כבר יש בזה שיעור, זה השיעור שמותר לאכול. לפי הרב משה לוי ורבו הבח 18 גרם מותר, ובמציות הגדולות האלה, הדחוסות 14 גרם. קיצור מסובך, עד שהוא חולש יש בו סכנה והוא אוכל, בסוף הוא אוכל קצת. מה הפתרון? הפתרון לאכול פירות. מה זה? תפוח, תמר, בננה. מיקס כזה של 29 גרם, קצת פחות, כדאי להחמיר. זה פחות או יותר הנפח המשקל, אותו דבר. חולים שאכלו את זה אמרו שזה מצוין. אבל זה לא יעזור לחולה סכרת שהוא צריך פחמימות. מה הוא ייקח? תפוח אדמה. שיבשל תפוח אדמה וישקול אותו בצורה כזאת. זה פחמימות. למי שיש לו בעיה של סוכר, הוא חייב... אני יודע... ולחם כן? ולחם כן? תלוי איזה לחם. הוא צריך פחמימות. אדם שצם צריך פחמימות, שיש לו סוכר, הוא צריך פחמימות. הוא זריק אינסולין, הוא צריך פחמימות. טוב, אתה בן אדם מיוחד, אנחנו יודעים מי אתה, מה אתה? מי כמוך בכדור הארץ, תגיד לי? אתה אחד בדרה. כן. הוא צריך פחמימות, אז זה עדיף לו מאשר לחם. בסדר? זהו. זכו לי שנים רבות, נעימות וטובות, נזכה לכתב ולחתם בספרם של צדיקים גמורים, ויסיר המגפה והמחלה מקרבנו. ויאמר לצרותינו די, ויבוא משיח צדקנו במהרה. רבי חנניה בן עקשיא אומר.